לסרטון החדש של עדי שטרית, והיום אנחנו הולכים לשחק ברול סטארס. יופי, אז יש לי כאן דברים בחינם, בואו נראה מה יש לי. אוקיי, אני רואה יש לנו סופר טינה. מה היה כתוב? הרגע, אוקיי, הבנתי. טוב, אז אנחנו ננסה לעשות את זה. כאן אני רואה אבל דברים בחינם. בואו נפתח ונראה מה יצא לי. אוקיי, יצא לנו משהו בסדר. בואו נראה, אולי יש דברים שאולי נוכל גם לקנות. טוב, לא נקנה כלום. בואו נבחר, אנחנו ניקח את זאת. נשדרג אותה טיפה. נעשה לה לב, למה לא? אני לא כל כך זוכרת איך משתמשים בצ'ארלי, אז בואו נראה ביחד איך. אוקיי, בואו נשחק ביחד. יאללה. טוב, יש לנו איתנו בוטים, פוקו, ואיך קוראים לה, אני לא זוכרת, הרבה זמן לא שחקתי ברול סטארס. טוב. עוף מכאן, יאללה. אוקיי, מעטנו, אני מקווה שאני לא אמות פעם הבאה. עכשיו בואו נראה, יאללה. טוב, עופו מכאן, כן, תתחבאו יא פחדנים. Sorry ass DJ. אנחנו ננצח אתכם. אוקיי, שכחתי פשוט מהסופר שלה, אז ניסיתי אותו ועכשיו נזכרתי. רגע, זה לא סופר. אני לא זוכרת איך קוראים לזה, יאללה. הרבה זמן לא שיחקתי וכבר אמרתי את זה, אבל אני באמת הרבה זמן לא שיחקתי. לא, היא תופפה לה, אוקיי. פוקו ריפה אותי. אופי מכאן, יא פחדנית. יופי. לא, הורגים אותי. אוקיי, לא הורגים אותי, אז למה אמרתי את זה? אני לא יודעת. אופו מכאן, יא גרועים. אני אנצח אתכם בקלי קלות בטעמתות. מי ניצח? לא, הם ניצחו. אני הייתי אחד הגרועים. אבל אם פוקו לא היה מרפא אותי, גם לא היינו מצליחים. אני לא מאמינה, זה היה בוטים. איך הפסדנו לבוטים? אני לא יודעת איך. טוב, בוא נראה באיזה רמה אני. אגדי, עוד כמה זמן אני אגיע לאגדי. אוקיי, לא עוד הרבה בכלל. מתי שינו את זה? באמת הרבה זמן לא שיחקתי בזה. באמת, איזה שנה לא שיחקתי ברול סטארס, אולי אפילו שנתיים. אני לא זוכרת שזה היה. טוב, בוא נצא. עונה חדשה, הנה 500. אני זוכרת אבל שהיה כבר את הדבר הזה של השדים והמלאכים. למה ישובו? אני לא מבינה מה זה הדבר הזה. טוב, היא נראה לי דמות די בסדר, רק התחלתי לשחק איתה. אז בואו נראה במה אפשר לשחק. נראה לי אני אשחק בזה במדורג, כדי שנעלה כאלה. טוב, ונצליח גם לקבל כוכבים. ואיזה דמויות אני יכולה לקחת מכאן?
בבל, אני יודעת איך להשתמש בבבל. פעם, הטלפון שלי פעם נהרס, אתם יודעים? ובבל היא הייתה הדמות הכי טובה אצלי, הכי טובה, שדרגתי אותה עד הסוף, ואפילו היה לי סופר טעינה שלה. אבל הטלפון שלי קצת נהרס, ואז נהרס לי כל הברול סטארס, הייתי ברמה ממש גבוהה, ונהרס לי. אבל הוא נהרס לי בגלל שהיה לי מתקפת עצבים, לא יודעת מה קרה שמה. כל כך התעצבנתי בגלל שהפסדתי עד ששברתי לעצמי את הטלפון. מאוד מוזר. ומאז הפסקתי לשחק ברול סטארס, אבל כאילו, אחר כך רציתי לקנות, אבל אחר כך לא יהיה לי מספיק מקום בטלפון, אז לא קניתי, ואז המשכתי לשחק ברול סטארס כבר מלא זמן. אוף מכאן פוקו, יא מפסידנים. לא, איך פספסתי את זה. נכון, שכחתי בכלל שזה מרפא שזה נוגע בי כל כך הרבה זמן עבר. אופו מכאן יא פחדנים. לא, היה לו מגן, וגם לא הספקתי. רגע, אם לא הספקתי זה אמור לעשות לי את זה עכשיו. כן, ידעתי. בוא נהרוג את פוקו המכוער הזה. פוקו שהיה איתי במשחק הקודם הכי טוב. לא. רגע, יש לי רעיון, אני אכוון לשם, לא עליהם, ואז הם לא יצפו לזה. או שהם כן יצפו לזה, אני לא יודעת. אמצע. לה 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 לה. רגע, איפה אני? הרבצתי לאוויר ולא ראיתי, אומייגאד. טוב, עוד מעט נסיים את הסרטון כי זה כבר 7 דקות. אז כאילו אנחנו נמשיך את זה עוד מעט. לא, עכשיו ממשיכים, אני לא יודעת מה יש לי. טוב, עכשיו נמשיך, אבל שזה יהיה לפחות איזה 6 דקות. איזה 6? עברתי את 6. סליחה. אומייגאד, קיבלתי ברולר. טוב. אני רוצה שזה יהיה לפחות 8 דקות, לא ארוך מדי, שיהיה די קצר. אז אופס, איך זה נכנס לכאן? טוב, הנה היא. אז כאילו, נראה לי עוד. אוקיי, זהו, הגיע הזמן. אז ביי, רק נעשה ככה. ביי ביי. ואני אעשה עוד מעט את הסרטון.